כן. כן. תשמע, אני סירקתי את דיוק ניוקם כשזה עדיין היה 2D ולא 3D. עזוב, אתה זוכר את התקופה שבה היית פותח את הווינדוס מהדוס? כן. היית צריך ללחוץ כל הזמן Enter Enter. לא, לא, היית טוען את ווינדוס 3.1. זה... 3.1, 3.1, היית טוען אותה מהדוס, הם לא היו... איך אתה קונה לעצמך את Mankind Divided בלי לשחק את המשחקי דאוס אקס לפני זה? לא הצלחתי לשמוע אותך מורן. שיחקתי בו בכלל לא. הייתי משתמש בנורטון קומנדר, הוא עובד יותר נורמלי מהווינדוס. ויש לך את Dungeon of the Endless. מה? נורטון קומנדר היה? יש לך את Dungeon of the Endless. אתה זוכר כשהיית צריך לטעון עוד זיכרון? מה, יש כאילו משחקים שאתה מדבר עליי שאני מוסר. אתה זוכר שאמרתי לך שיש איזה משחק שהיה חינמי ואמרת נראה... נו, בסדר, לקחנו אותו כולם. היית צריך להוסיף את ה-EMS ושיהיה מספיק זיכרון לשחק משחקים מסוימים. טוב, אפשר, נראה לי, לא יודע, כמה שחקנים? זה אפשר מספר שחקנים, אבל זה משחק מאוד ארוך, אני לא יודע אם אנחנו נוכל לעשות אותו הלילה. או הלילה, אבל כאילו, מה, כאילו אתה מתחיל רן ואפשר לזיים? זה סטייג'ים, אתה מבין? כאילו, יש איזה לפחות 9 סטייג'ים ואין כאילו פוז, אתה מבין? אתה חייב להגיע לסוף. מה זה חרא הזה? זה סוג של כזה רוג לייט דנג'ן, כאילו דנג'ן אסקייפ כזה עם טאוורים כאלה וזה וקרקטורס עם אביליטיז שגם מקבלים. לא יודע, אני אין לי בעיה להחכין אם הם רוצים גם כן. אני ממליץ, זה יכול להיות נחמד כזה, אבל שוב, זה משחק ארוך. אתם אומרים, מורן דודי, אתם רוצים לעשות את המשחק הזה? מה, זה שלח לינק לסטים? זה שער בחינם, שהוא אמר שהוא רוצה לנסות. לא רוצה לנסות, ניסיתי את זה. שהוא רוצה לשחק. מה עושים שם? אמרתי, זה מין רוג לייט דנג'ן אסקייפ כזה. זה פאזלים? לא בדיוק, זה יש לך מין... יש לך מין פאוור סורס, אתה חייב לי לעשות מין טורטים ולמצוא את האקזיט, וברגע שאתה מוציא את הפאוור סורס, הורדים של מפלצות באים ואתה כאילו צריך כאילו לעשות את הדרך לאקזיט עם הפאוור סורס הזה. וכמובן יש לך קרקטר, אתה בוחר קרקטר ש... כאילו יש... דמויות עם אביליטיז וכאלה, ויש טאוורים שונים שנותנים לך את זה או את זה. יש איזה אסטרטגיה כזה. טים וורק אסטרטגיה. אני גולש, תסתכל על זה ב... בטח, לא, תעשה את זה כמו שולחן. בעצם אתה יכול גם לעשות את זה באמצע. איזה בילד. קיצור, אם אתם רוצים, אפשר לנסות, אני לא אכפת אם אפשר לפיצוצים. אני כאילו על סף שאולי אני אנסה להביא את הבלדורס גייט הזה ולנסות אותו בשביל. אתה מבין, אומר לי זול ובסוף זה... איזה משחק שחק עם איזה, זה לא... נחפש עם משהו קטן לעשות בינתיים. כן, זה מה שאני מחפש, אני מסתכל בדברים שלך, הנה. זהו, הגעתי לסוף. אין לך הרבה משחק. בוא נבדוק את הלייברי שלי אולי, אני אוכל לבדוק. איזה גלישה, וואי. שמע... פאבג'י. טוני הוק מקנה בך, תאמין לי. עכשיו עושה סלט ככה, וואי, שרפתי שיש לי את זה בכלל, Swords and Sandals. זה משחק ישן זה. קנית Swords and Sandals? כן. כי היה פעם את הבנדל של כל המשחקים של Swords and Sandals. אני יודע. כאילו בסייל לך, אז קניתי אותו כשהוא היה בסייל. חשבתי להביא את זה, ואז נזכרתי שאני לא חולה בראש. אבל זה היה משחק מצחיק, אל תגיד שלא. בזמן שלו. אני אגיד לך, לעשות מקס לקריזמה ולתת וואן שוט למישהו שאתה צועק עליו. כן. פשוט, זהו, מת, הוא מתפוצץ כזה. תשמע,
אפשר לשחק וגאס פרו 14. מה, דרוי טריפל סלייד זה מטורף עם מרפן גול. מה, מה ההבדל בין טרופי לרגיל? לא רוצה את הטרופי. את הטרופי, מה הבעיה שלך? מתקמצם. דודיק, you only live once. טירנית, לא... פיסמנס, לא... מיפו ומפאט. אתם יודעים איזה מצחיק? היה איזה משחק סרווייבל סיני שקוראים לו מיפו ומפיירס, שהוא היה נראה די טוב, ואני אפילו יצאתי למישהו לסרג איתי את זה, אבל אז שמתי לב, כנראה הוציאו אותו מסטים בגלל שיש... הוא הוציא הרבה ריסורס ממשחקים אחרים. זאת אומרת, זה רע, כאילו גנב את... כאילו גנב סורס. גנב סורסים, כאילו. וזה בתכלס נראה משחק מאוד יפה. ועדיין יש לי אותו כאילו בסטים, אבל פשוט אין אותו בסטור בו. איזה בילדי מורן, תאמין לי. אמרת סורס, לא ריסורס. טרף, טרף. Sources, כאילו, source codes. כן, כן. צבא של ארצות הברית רוצה שתבוא תבנה להם מטוסים, תאמין לי. אתה מוכן? רגע, יש לך עוד מעבר, תן לו עוד, תן לו עוד תור. טוב, זה בא ככה. אתה רואה, צריך עוד תור. טוב, אתה לא רציני. חשבתי עשית חישובים לפני שאתה מחבר, בלגנים, לא. חשבתי, אבל קוביות אבן כנראה כבדות יותר. אמרתי, וואלה, הבן אדם חשב על הכל, הוא אומר, לא צריך את החלק הזה, כי אני יודע כבר מה החישוב של זה. אבל לא, עשית כלום. זהו, זה חבר, בוא... בוא נשחק ביחד פאוור וואש. או. או. את האמת? אני אגיד לך את האמת, רציתי להביא את המשחק הזה. עכשיו אתה... תשמע, זה מרגיע. אני יודע אבל שהייתי אוכל עצבים אם הייתי נתקל 99%. עכשיו אתה מדבר. יש הוציאו אפדייט עכשיו של ביקיני בוטום. אה, גם אתם שמעתם על קור קיפר? מישהו שיחק פה קור קיפר? לא, הוא משחק ישן, לא קור קיפר? לא, הוא יצא לפני חצי שנה? הוא מבוסס על משחק אחר? לא. הנה, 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 איתי פתח לנו ג'קבוקס פארטי. מה איתי פתח לנו ג'קבוקס? אה, יש לך 9. אחי, אחר הזה שוקל 9 ג'יגה. רגע, איך משחקים בזה עכשיו כולם? משהו פה נראה לכם מעניין. נשים לאתר. בגדול, פיבג' עם הטריוויה זה אחד הטוב, זה אחד הכי טובים שלהם. אני חשבתי שג'אנקטופיה זה נשמע נחמד בזה החדש. אז תשים את הפיבג' הטריוויה, נערף. רגע, איך משחקים בזה אבל כולם? נכנסים דרך הטלפון לג'קבוקס פארטי נקודה טיווי. צריך להיכנס דרך הטלפון? רגע. אני יכול להיכנס דרך המחשב? יכול להיות, אבל בגדול זה נועד לשליטה דרך הטלפון. טוב. מה, אז דרך הבראוזר?